תשובה. נבאר חומר המצוות והזהרות וחילוקי העונשים. מפני שהוזהר בעל תשובה לחפש דרכיו, תודה רבה, תבורך, וכמה לא אבונות וחטאות. הבעל תשובה קודם כל צריך לחפש. לחפש כדי לתקן, כדי להסיר את האבונות האלה, לתקן אותם. ואחרי אשר תם חפש מחופש, כשגמר מלאכת החיפוש, הוא זהר לחקור גודל כל חטא מחטא. זהו, נחפשה דרכנו ונחקורה. נחפש כמה חטאים, איפה הם, ונחקור את עומקם וגודלם של החטאים. זהו, כמו שנאמר, נחפש דרכנו ונחקורה, להיוודע אליו כל חטאתו אשר חטא, כמה הגדיל לאשמה בה. כי יש אשמה עד השמיים גדולה, ויש רעה כנגד כמה חטאים גדולים שכולה, והתשובה הגדולה כפי היות גדולים חקרי לב באלה. אומר, התשובה היא לפי כשאדם מרגיש את הגודל של החטא ואת העומק. למה צריך, כאילו הוא בא להסביר למה, בשלמה לחפש כדי לדעת מהם העוונות, כדי לתקן אותם, זה מובן. מה אכפת לנו אם הם גדולים ועצומים? מה זה אומר? כי כשאדם יודע את הגודל והעומק של העוון, אז הכאב מתעורר בליבו, איך חטאתי לשם חטאה גדולה כזאת. ואז החרטה היא יותר עמוקה, וממילא גם התשובה יותר חזקה. והתשובה הגדולה, כפי היות גדולים חקרי לב באלה, כפי שהוא מבין את החקר של העומק והגודל של העוונות, ככה התשובה גודלת ומתחזקת. כי זה הבעת עליה. אם אדם חושב שהעוון שלו הוא עוון קל, אז גם החרטה שלו על העוון קלה כמו שהיא. אז הוא לא שם ליבו כל כך להתעמק, ולא מכאיב ולא מכה את ליבו בעומק. אבל כשהוא יודע שחטא, אז הוא שב יותר עמוק. האדם מטבעו לא רואה נגעים של עצמו. כל הנגעים אדם רואה חוץ מנגע עצמו. נגע עצמו בעיניו אינם נגעים. חושב שזה דבר של מה בכך. הוא לא שם ליבו. ואם הוא רואה, אם סוף סוף מרגיש שיש לו נגע, אז גם כשהוא רואה את הנגע, הוא מקטין אותו בעיניו. הוא אומר, לא, זה לא אבון חמור, זה לא דבר קשה. הוא מקטין את הנגע בעיניו. תבואו פה, יש פה מקום. על יד רבי אברהם. חבוד. כי לדעתו רב העוון וגודלו ונפשו ירעה לו. או אם הוא יודע שהעוון גדול, אז הנפש כואבת יותר, ואז הוא מתעמק יותר גם בתשובה שלו על אותו העוון. או אז יכנע לבבה מערל ואז ירצו את העוונה. זה גורם הכנעה, כשאדם מרגיש באמת את גודל החטא ואת העומק של החטא, זה עושה לו שיקנע יותר, מכיר יותר בחטאו. אינו דומה אדם שהוא יודע שחייב לחברו 10 שקלים וזה הרבה זמן לא יחזיר לו, אחד שחייב לו כמה אלפים והוא משתמט ומשתמט, הוא יודע שעוונו גדול, צריך להחזיר לו, לא 10 שקלים, מה למדת, הוא אומר, בטח הוא בכלל לא שם לב. זה טבע העולם. אז אם אדם יודע שהחטא הוא חטא גדול, אז ליבו מכה אותו, מצפון שלו. אומר, אוי לי כי חטאתי, חטאה גדולה לשם אלוקי ישראל. והכאב מעמיק יותר,
הכאב מעמיק יותר וחזק יותר. אבל כל זמן שהוא חושב שרק עשה איזה טעות, איזה שגגה קלה, אז גם אמר ביעבור, אשים סולחן ומוחלן לבני ישראל, ודאי על כן אמר נחפשה דרכנו לדעת איזה חטאים יש לנו, ונחקורה בעומק ובגודל של כל חטא, כדי שההרגשה הפנימית תהיה שקולה ואמיתית, לדעת כמה חטאנו לשם אלוקנו. זה חשוב מאוד, איך אמר משה רבנו בתפילה שלו, אחרי אנא חטא העם הזה חטאה גדולה. מה, הוא בא לקטרג עליהם? הרי הוא בא, מסר נפשו עליהם. אמר יעלה אל השם, אולי אכפר, רצה להיות כפרה על כולם. ועוד אמר, ואם אין, אנא שנא את עוון, והם שנא את חטאתם. ואם אין, מחני נא מספרך. אמרתי, אני מבטר, רבי דוד, אני מבטר אפילו על הדברים הרוחניים, כל ההישגים הרוחניים שהיו לי. אז אדם לא יכול לומר, זה חטא שאין בו... משה לא בא לקטרג, הוא בא לומר, ריבונו של עולם, אנחנו יודעים שעשינו חטא גדול. אנחנו מתביישים לבקש ממך מחילה. אבל מה נעשה? זכור לאברהם, לישחק, לישראל עבדיך. אם לא למעננו, תעשה מען אבותינו, תעשה מען שמך הגדול, שלא יתחלל, ולא יאמרו שהשם הוציא את העם הזה, ולא יכול להכניסם וישחטם במדבר. הוא ידע איך למצוא דברים. מצד אחד אומר, אני חטא העם הזה, חטאה גדולה. אנחנו יודעים, לא מנסים פה להתעלם ולברוח מהחטא. כי מי שכופר, גם בחטא שלו השם יציל לנו. מצבו קשה. מכסה פשעיו, לא יצליח. הוא מכסה מה זה מכסה. הוא אומר, זה קטן, זה כלום, זה לא נורא. אז הוא לא מצליח. הוא מודה ועוזב. אבל צריך שההודעה תהיה גם בהתאם לגודל החטא. על כן משה רבנו אומר, אנא חטא העם הזה, חטאה גדולה, אנחנו לא מתעלמים ולא בורחים מן האחריות, אנחנו מבקשים ממך ריבונו של עולם. אם חטאו חטאה גדולה, איך אנחנו אומרים בסליחות של יום כיפורים? וכמו שדרכנו לחטוא ולמעול, אין דרכך לסלוח ולמחול, המבדיל בין חודש לחול. זה באמת מבדיל בין חודש, אבל מה אומר? אנחנו קלים ולא שבים, ואנחנו פושעים וחטאים, ודרכנו לחטוא ולמחול. אבל אתה, השתבח שמך, אתה הולך, וכמו גודל העוון והעבירה, כך מתגלה גודל המחילה והסליחה. ואז מתקדש שמו ברבים, אומרים תראה כמה חטאו וכמה סבלנות. אפילו בין בני אדם, כשאדם פוגע בשני והוא מוחה לו, אם עשה איזו פגיעה קלה ומחל לו, לא נחשב בעיני אנשים. אבל אם פגע בו ברבים וביזה אותו למשל, הוא אומר לו אין דבר, אבל אני מוחה לך, אנחנו נמשיך. אנשים מעריכים אותו אדם, אומרים לו תראה, קל וחומר הקדוש ברוך הוא, שהוא עשנו ולא אנחנו, ברא, יצר ועשה, מחיה אותנו, מחיים אותנו, נותן לנו מה שאנחנו לא ראויים, מה לא נותן לנו, לא מחסיר מאיתנו דבר, ואנחנו מוסיפים לחטוא, מוסיפים למעול, אוי לה לאותה בושה, אוי לה לאותה כלימה, אבל לפחות, אחרי שאדם חטא, שיכיר שעשה חטא גדול. ויתבייש, אלוהי בושתי, איך אמר עזרא הסופר, בושתי להרים פניי אליך, איך אני אבקש ממך מחילה? איך במה אני אתחיל? בקלות, בחמורות, בשגגות, בזדונות.
אדם, אם מתבונן באמת, זה נורא, אבל לפחות הבושה הזאת, הבושה הזאת וההודעה בהת, אם גם דוד המלך אמר, חטאתי, ידעתי, שאני חוטא, עלתה לו. שמקרה, אבל כשאדם מתחמק, זה מה שאמרו על שאול, הוא אמר, העם, בחר, זה המצב הוא הקשה בעבור אותו לרבי. עוד בית, ועוד תועיל חקירת עצי מעבון לחסות כלימת פניו בשאלת המחילה. זה מה שהקדמנו, יצאין להרב אומר את זה בעצם. החקירה להבין גודל החטא והעבון היא מועילה שאדם יכול לשאת פניו אל השם לבקש ממנו מחילה. זה נותן לו כוח לשאת פניו. כעניין שנאמר, אלוהי בושתי ונחלמתי, זה עזרה. להרים אלוהי פניי אליך. בושתי, עזרה היה כמו משה רבן. כתוב בדברי המקובלים שהנשמה של משה הייתה בעזרה הסופרים. הוא זכה ליחידה של משה רבן. הוא היה גדול מאוד. והוא אומר, אלוהי בושתי, ונחלמתי להרים אלוהי פניי אליך. אנחנו לא השאיר לנו איזה מה נענה ומה נאמר, איזה מילים, מה נענה. ולעטות בושה על נפשו, לפני השם ואחרי הביטחון בסליחתו. צריך שתהיה לו בושה. כמו שבא איזה אחד, אומר לו, אה, אדוני, אני אותו יום קיללתי אותך, כשהיינו, תסלח לי, תסלח לי. זה מוסיף חטא על פשע, ככה מקשים סליחה. עוד אתה מבזה אותי ברבים. כאדוני, ככה בתוך יבוא עכשיו, סליח, זו סליחה, זו... אבל אם אדם בא בהכנעה, אדם בא בלב נשבר, ורואים שכואב לו, אז גם הפגוע הזה אומר, אין דבר, אדוני, אין דבר. קורה, כולנו בני אדם, כולנו טועים, כולנו חוטאים. שריעות מייבין, מחולך, שרוי לך ומותר לך, תהיה בריא. זה הטבע הקל וחומר עם הקדוש ברוך. זה מבוא, השם אני מבקש לך סליחה. ככה עושים. לפני התפילה אנחנו אומרים, השם שפתי תפתח. פה עוד לא מדברים על חטאים. מדברים על בקשות, תפילה. אנחנו לא יכולים לדבר, לא יכולים לפתוח פה. בושה לנו לפני הקדוש ברוך הוא. אומרים, השם, אתה תפתח את השפתיים שלה. ואז הפה שלי, אני אנסה להגיד כמה מהתהילות שלך, מהשבחים שלך. שלוש ראשונות הם שבחים, פותחים בשבח של הקדוש ברוך הוא. שבח אכסניה, הוא בעל הבית האמיתי של הכל, השתבש. כמו שנאמר, למען תזכרי בבושת, בחפרי לך לכל אשר עשית. צריך שיהיה אדם יזכור ויתבייש, כדי שיתחפרו לו, שהשם יחפר לו מה שעשה. ולהיות נגד עיניו גודל חסד הכפרה, כעניין שנאמר כי חסדך לנגד עיניי. והמשל בזה, כי אם חטא העבד לאדוניו ובעבד להיכנע לפניו, אין נפשו אל העבד בלתי אחרי ידיעתו כובד פשעו. העבד שחטא לאדון שלו, הוא בא לבקש ממנו מחילה, מתי האדון נוטה למחול לו? כשהוא רואה שבאמת נכנע, נשבר ליבו בחירו, באמת מתחרט, באמת מתבייש במה שעשה. אז הוא מתחיל לשים ליבו איך למחול לו. והיא מדמה בנפשו, כי החד נקל, אם אותו עבד אומר, תראה אדוני, אני לא חושב שחטאתי, אבל אם אתה חושב שפגעתי בך, אני מבקש ממך מחילה. אם אתה אומר, אם אני חושב, אחרי פשע כזה גדול, אתה אומר לי כאילו מדברים פה על...
על איזה דבר קל שבקלים, כועס עליו עוד יותר. יגדל הקצף עליו. לכן התחייב אחותי להכיר עוצם החטא ועונשו. צריך להכיר את העומק של החטא, את הגודל של החטא, גודל העונש שלו. ברוך אתה אדוני, שהכל נהיה בדברו. כעניין שנאמר, הנה השכלתי ואשגה הרבה מאוד. שמואל א', אמר, הנה השכלתי, מלשון שחל, מלשון טיפשות, עשיתי מעשי טיפשות, ואשגה וטעיתי הרבה מאוד, כי על כן צריכנו ללמד בן יהודה לתורה ולתעודה, חומר העונשים לכל עוון ולכל חטאת. על כן אומר, אני מלמד אותנו איך מתייחסים לעוונות כדי שיהיה לנו גישה אמיתית לבקש מחילה מעת השם יתברך. חומר העונשים לכל עוון ולכל חטאת, על כן על כל דברי הקדמה הזאת, ועוד לתועלת נשגבה גדולה ובצורה. כי ראו ראיתי רוב העם חושבים על כמה פשעים כבדים כי הם קלים. רבנו יונה אומר, הוא ראה שרוב העם טועים, ויש עוונות שהם כבדים וחושבים אותם שהם קלים. טועים בהבנה שלהם. או מתוך שלא מבינים, או מתוך שמחסים על עצמם. אומרים, אני לא עשיתי חטא גדול. ועל חייבים איתו תוכניתות, כי הזהירות בהם יתרון הכשר ומידת חסידות. יש פעמים דברים שחייבים עליהם מיתות וקריתות, ואנשים חושבים שזה רק מידת חסידות, או איזה זהירות, כמו היום בדורנו ועוונותינו הרבים. העוון החמור ביותר שיש בעריות, יותר מאשת איש, זה ואת זכר לא נשכב משכבי אישה, התורה אומרת. ומי שעושה את זה עובר את העוון הכי חמור. אנשים מסתכלים עליו ואומרים, אבל הוא נולד ככה. שטות והבל, מה זה נולד ככה? אם נולד ככה, התורה תכתוב לו עונש כזה חמור. חס ושלום, התורה יודעת לפתור האדם שהוא, אדם שהוא שוגג, אדם שהוא אנוס, התורה קבעה עונשים בהדרגות שונות. אז אם האדם הזה נולד כך, מה הוא השם? לא מגיע לו שום עונש. אם התורה מחייבת בעונש הכי גדול, התורה יודעת. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יוצר האדם, יודע את נפשו. הוא יודע שהאדם כולו יכול לתקן עצמו בזה. אין לו שום עונש. רק הולך אחרי התאוות, בסוף הולך, מגיע לדברים החמורים, הולך בהתחלה בדברים שנראים לו יותר קלים, מגיע, כי אדם תמיד, מה שכבר התרגל, כבר לא שווה בעיניו, היצר המביאות, בסוף יגיע, לא יודע לאן, לאיזה בהמות או לאיזה חיות, לא יודעים איפה יגיעו, אין נשים האלה. ואסור לתת להם שום הבנה, לא מפני שחזריות, מפני רחמנות עליהם. צריך לומר להם את האמת, אכזריות זה מי שמטעה אותם, מי שמרחם עליהם ואומר להם, כן, כן, אתם... ונותן להם יד, זה אכזריות, כי אז הם חושבים שהם צודקים. הם ממשיכים ללכת כמו אדם שהוא עיוור והולך וישבור, אתה אומר, רחמנות, אני לא אגלה לו, כן? עוד שלושה צעדים הוא נופל בעומק של 20 מטר, אתה מרחם עליו לא לגלל שלא לצער אותו. צריך לצעוק ולתפוס לו, לחטוף אותו משם, כדי להציל את החיים שלו. אז הוא מרחם עליו לא לגלות, לא שלא יצטע. יש אכזריות גדולה מזו. אדם שאומר לאנשים האלה, כן, מסכנים, הם, או לא מסכנים, הם ככה, אז הוא אכזר עליהם. הרחמן הוא שאומר להם את האמת, מה שכתוב בתורה, לא צריך שום דבר. שזה תועבה, שזה איסור הכי חמור, מה שכתוב בתורה, וקוראים את זה במנחה ביום הכיפורים, לעיני כל ישראל. כל העולם שומע. אז זה הרחמנות, זה לומר את האמת. זה לא, הרמב״ם אומר, מי שאומר,
לתענית, מי שאומר מקרה הוא וככה מכסה, זה אכזרי. אלא צריך לגלות שזה עוונות שלנו והם חמורים כדי לברוח מהם. יש כאלה שגם לא מבינים למה התורה כתבה פרשת כי תבוא ובחוקותיי כאלה כללות. זה לא יפה, זה יש יפה נפש, זה לא יפה, מה לכתוב? אכלתם בשר ביניכם לדכם, זה אפילו לא צריך לעלות את זה. זה נכתב בתורה, נו. אז זה יכולה, אוי לה לאותה דעה, אוי לה לאותה יפה נפש, זה נפש רעה ואכזרית, כי הקדוש ברוך הוא אומר את זה ברחמנות, כדי שננצל מאותם עונשים. אומר לנו, יש עונשים חמורים, תיזהרו. הוא מזהיר אותנו, כבר אמרתי כמה פעמים משל על זה, כמו אבא שראה את בנו משחק והוא נהנה בין שנה וחצי, שנתיים, פתאום הוא רואה לוקח איזה מסמר והיה מעניין אותו מה יעשה עם המסמר. פתאום הוא לא הולך, הוא לא הבין, הולך להכניס את זה בתוך התקע של החשמל. הוא מסכן קופץ בעוד נפשו בו וחוטף את בנו. כמעט התעלף, כמעט קיבל את כיף לב מרוב הבהלה. ועכשיו הוא יושב מסביר לו, בני, חס ושלום, תעשה, תהיה אפר, תשרף, אז עבר אחד, אכזר שגמוך, איך מדברים לילד? הוא לא יודע מסכן מה עבר ומה הוא מנסה, הוא לא יבין, אבל הוא מנסה להראות לו שזה משהו נורא, מסכן, מה יעשה? התורה מראה לנו כמה נורא העבירות, כמה חמורים, לאן הם מבונים, נחרטה נפש ההיא. עוד חיובי מיטות בדין בזמן שעשן הדרי. מה נשאר יותר זה? אנשים חושבים שהם עושים להם טובות. שהם עושים להם טובות, כאילו מקרבים. אחד שאל אותי, זה העיתונאי. אמר, האם זה לא נקרא להעליב בן אדם? אמרתי לו, כן, אנחנו נעליב בן אדם, נגיד לו שמה שהוא עושה מותר. אוי לה, לאותה דעה משונה של טיפשות. תורה אומרת, תוכיח, תוכיח את עמיתך ולא תסע עליו את. רק צריך להוכיח אותך בינו לבינו, מה שאפשר. כששומעים, כשלא שומעים, צריך להוכיח ברבים. צריך לצעוק, פה הם מנסים להטמיע בציבור שזה לא נורא, שהם לא אשמים, שאפשר ללכת לחתון. אוי ואבוי, תמיד אמרתי, וזה אני חוזר, יותר טוב שאדם יעשה, יאכל כל השרצים והשחצים שבעולם, ולא ילך לחתונה כזה, אפילו לראות, פניו לא יראו שם, רחמן את זה. יותר חמור מכל העוונות. זה מסלק השכינה, מי יודע מה זה גורם. על כן, כעניין שנאמר, גם מאז לא פיתחה אוזניך, על כן צרכנו להזהירם, ולגלות אוזנם על חומר עבירות רבים. אני רק לקחתי דוגמה את זה, שזה בדורנו מה שלא היה מעולם. וכי יש במצוות הקלות דרכים וצעדים רבים לחיליון חרוץ ולאובדן הנפש. לפעמים אפילו בקלות אדם שחוזר וחוזר על העבירה מתרבים עד שמאבד את נפשו, מאבד את מקור החיים שלו, מתנתק ממקור החיים. היום אפשר להבין את זה, אדם שהוא לא עליכם, אתם זוכרים בימי הקורונה כמה אנשים מסכנים מונשמים. קרה טעות אחד באחד הבתי חולים, שאחד שעבר דרך על איזה צינור ויצא לו הצינור ולא הרגישו, באו לראות מה איתו, כבר לא היה בחיים. מה הצינור שמחיה אותו זה הנשמה. איזה התנתק, גמן, הוא מת, תוך ייקח כמה ייקח. בלי הנשמה, בלי הכי חולה, וגם גם אם הוא בריא, בלי נשימה, אדם לא יכול. אז אם אדם עושה עבירה, יש בה קראת, ונחרטה, מוציאים לו את הצינור. אחמנה יצלן, זהו ונחרטה, קורטים לו את הצינור. מקור החיות שלו, האמיתי, הרוחני, נחרט, נחרטה הנפש, שמשמרנו ויצלנו. זה מה שאומר, וכי יש במצוות הקלות דרכים וצדדים רבים לחיליון חרוץ ולאובדן הנפש, ורבים מן הרשעים יעזבו דרכם, כי ידעו האובדן והפסד אשר בה. אומר יש רשעים שאפילו שהם רשעים,
כשיודעים כמה מתאכזרים על עצמם, כמה חמורים את העבירות, עוזבים אותם. ברוך השם, יש הרבה שעזבו. בהגלות להם גודל החטא, את אשר נגזר עליו, ונכשלים לא יעזרו חי לכבוש תאוות. יש כאלה שאפילו במצב כזה לא מקבלים אומץ לכבוש את אותה תאווה ולהתרחק ממנה. כי איכה יאכלו וראו באובדן נפשם. איך אדם יכול להיות אובדן נפשו? איך יכול להיות? אלא שכשמאבד את הראש שלו והראש לא עובד, אז הוא נמשך מדחי אל דחי, מתאווה לתאווה, הולך וחסר, רחמנא ליצלן. זה דרך האדם. אדם הולך, מצווה גוררת מצווה, עבירה גוררת. כל זמן שעושה טוב, הוא נגרר אחר הטוב. עושה רע, הוא נגרר אחר רע. אדם צריך להיזהר לא לעשות רע. לא לעשות עבירה, כי זה גורר. זה גורר אותו, יש כוח משיכה, זה מושך אותו. ויכול להפסיק. יש לאדם בחירה, אבל יותר קשה. כאשר מכלל לא עשה את העבירה, הרבה יותר קל לא לעמוד ולהיות גיבור הכובש את ישראל. עוד גימל. והמשל בזה לאדם חפץ ללכת אל עיר. רצה ללכת, הוא יוצא מירושלים, רוצה להגיע לעיר פלונית. ויאמרו לו כי הדרך משובשת בצינים ופחים ואבני נרף. אם ילך בדרך העיר, רחמנא ליצלן, האדם יכול לקצר דרך, איזה מקום של מחבלים, השם ישמע. זה נקרא קיצור דרך, קיצור חיים, לא קיצור דרך. הולך שם, כל באיה לא ישובון, השם ישמע. זה נקרא מקצר דרך. אז אומרים לו, הדרך היא מלאה צינים ופחים ואבני נרף. ולצורכו אל המקום ההוא, לא יחדל מלכת. הוא היה כל כך, אנחנו רואים פעמים, אנשים הולכים, נכנסים לערים מסוימות, בשביל לתקן את המכונית, ובשביל לקנות איזו סחורה ששם נראה לו יותר זול. אז כמה מרוויח? וגם אם ירוויח הרבה, בשביל זה ייתן את נפשו, על כמה שקלים או על כמה כספים, חמנה ליצלן, האם אתה צריך להיות טיפש? והיה כי יאמרו אליו, כי שחל בדרך, ונמר שוקד עליו, אז יכלה רגליו מן ידך. אם אומרים לו יש אבנים, אז הוא אומר אין דבר בשביל הסחורה. אבל אומרים לו יש שחל, יש שמה ריות, שמה נמרים, אז הוא כבר נזהר. קל וחומר יש שמה מחבלים, יש לו גרוע מכל, שמה שמשמור כל מיני מטמוניות שהם מטמינים את הפיגועים שלהם, השם ישמור ויציל. על כן אמר שלמה עליו השלום, לדעת חוכמה ומוסר, להבין פירוש, כישרון המעשה ועזיבת העבירות יקרא חוכמה. מה זה לדעת חוכמה ומוסר? החוכמה היא שאדם מתחכם עד שהוא משכנע את ליבו ואת נפשו לעזוב את הדרך הרע, להתרחק מן העבירות, זה חוכמה. כעניין שנאמר כי חוכמתכם ובינתכם. אחד שילמד וידע מצוות, אחרי שהוא ילמד וידע מהם המצוות ומהן העבירות, צריך שילמד גנות העבירות וההפסד והאובדן הנמצא בהם. צריך עכשיו לדעת לאן זה מוביל. לעד אחד יכול לדרדר אותו. עד אחד, עד איזה צרות יכול להביא אותו. איזה נזקים, איזה דברים שלא חלם ולא יכול לחלום עליהם. אז, והאובדן הנמצא בהם, להרחיק נפשו מהם.
ולהוכיח עצמו בזיכרון העונשים ולייסר זולתו. הוא צריך להוכיח את עצמו. כשמתבונן ושם לנגד עיניו את העונשים שעלו לכך. הרבה פעמים צריכים זהירות גם, לא רק בעוונות, גם בחיים. אנשים היום, לצערנו, מזלזלים בחיים. יש הרבה נוסעים עם אופניים, חשמלים, וכל מיני סוגים, ועוברים בין המכוניות, כאילו הם עשויים מאיזה כוח שמימי ששום דבר לא פוגע. עוקפים אוטובוס ונכנסים עד המסעית ויוצאים וצוחקים כל הדרך, הנה השגתי את כולם. והוא עובר והם עוד עומדים שם בפקק, הוא צוחק עליהם, אופניים שלי, עשיתי מה שלא עושים האוטובוסים הגדולים, הכפולים והמשולשים. ועם האופניים שלי סידרתי אפילו את בעלי האופניים. והוא צוחק, אבל רחמנא ליצלן, כמה סכנות רואים את זה יום יום. וכמה כבר שילמו בחייהם, וגרמו, רחמנא ליצלן, גרמו לאחרים כל מיני גזרות רעות. היה לנו יהודי אחד שהיה לומד סיבה שהוא בקריות, רק אמרו, יצא מסכן, נפטר, אמרו, אופניים פגע בו. נפל לבית חולים עד שער החולה. חושבים זה כלום, אופניים. אופניים יכול להרוג אדם. אופניים בא בריצה, פגע בו אדם בריא וצעיר וחזק. פגע בו אופניים, נפל. ואני מכיר אחר שבאופניים פגעו בו, ונשאר נכה כל ימיו, עד היום. כבר זקן מאוד, ונכה. לא יכול ללכת, לא יכול מסכן. חושבים זה כלום, ורצים. גם על החיים שלהם מפקירים. גם הולכי רגל, אני אלף כמה פעמים, רואים מכוניות נוסעות והם רצים. הם חושבים... וזה אלו דברים שגורמים... איך אדם יכול להביא? אדם יש לו דעת. ונשמרתם... וגם סכנות כאלה, באמת... אם היה, אני חושב, יותר רצינות לחיים, היו צריכים לאסור את כל האופניים האלה. זה סכנות של יום יום, בשעה שעה, בפרט הילדים, גם הגדולים, יש עליהם, כמה פעמים נורא אבות, עם ילד מכאן וילד מכאן, והוא נוסע, הוא חושב שהוא גיבור בארץ, אין מי יאמר לו מה תעשה, ואין יאמר תפעל. כל זה גם בעבירות, גם בחיים. אדם, אם אדם זהיר בדברים הרוחניים, אז גם הוא נזהר, שומר על החיים שלו. כשמתחיל לזלזל בדברים הרוחניים, לאט לאט הוא גם מזלזל גם בחיים שלו. ולפעמים אצל יעקב אבינו כתוב, וירא יעקב מאוד ויצא לו, וירא שמה יהרוג, ויצא לו שמה יהרג. אדם שהוא בעל אחריות, מפחד להרוג, מפחד להרג, עושה חשבון, מה עושים? ומתפלל לשם, נושא תפילה, ועושה כל הזהירות האפשרית. אנשים צריכים ללמוד להיזהר, רחמנא ליצלן. לפעמים השם ישמור אדם, הוא בגדר רוצח. לפעמים רוצח במזיד, לפעמים רוצח בשוגג, צריך שיהיה לו כפרה של גלות, עד שיקום כהן גדול, אין לו גבול, היום אין כהן גדול. ולפעמים הוא מאבד עצמו לדעת. אם אדם הולך במקום בלי אחריות, הוא מאבד עצמו לדעת. אין לו לא עולם הזה, אבל השם ישמור, צריך להיזהר. צריכים לעורר את האנשים, להסביר להם בטוב טעם, שיזהרו, ישמעו ויזהרו. גם הולכי הרגל. הרבה פעמים אנשים חושבים, הנה הוא מסתכל, הוא צריך. אפילו מקום שמותר לך לעבור. אולי אותו נהג לא שם לב, היה מדבר בטלפון כמו שכמה מזהירים ולא נזהרים. או היה חושב איזו מחשבה ולא שם ליבו. אז הוא יהרוג אותו, אז מה? אז הוא באמת, הוא לא אשם, אבל איפה הוא? וכבר הוא לא אשם ונהרגנו, אז מה הרוויח מזה? צריך תמיד אדם לראות. הבית ימין, הוראה, תסתכל. משמאל ומימין, שלום עשה. זה בזהירות, זה זהירות גדולה, וגם תפילה על כל יציאה שאדם יוצא.
פעם שמעתי מרבי מיר מזוז שיחיה, ראש הישיבה, שאומר כל אדם, כל נסיעה יעשה צדקה ויתפלל לשם. יש הרבה סמים במכונית שלהם, קופה לכבוד רבי מיר בעל הנס, רק מחלקים אותה לעניים, כל תפילה יעשה צדקה, זה טוב. כי אדם, היום הכל בחזקת סכנה. גם ככה הירושלמי אומר, כל הדרכים בחזקת סכנה. כל הדרכים. בשביל זה אנחנו הספרדים שפוסקים כמו מרן, ופסק כמו חכמי ספרד, שכל דרך של שעה פרסה, זה שעה וחומש, 72 דקות, שעה ו-12 דקות, מחוץ לעיר, חייב להתפלל תפילת הדרך בשם, וחייב לעלות אחר כך לגומל, בשם ומלכות, לברך הגומל. בשם ומלכות. שעה ואפילו הלך דרך מסוימת, ואין שעה וחומש, אבל בחזור זה מצטרף. אם אדם הולך מפה לבני ברק, והדרך פנויה, יכול להיות 40-45 דקות. אבל הוא חוזר, אז כבר יש שעה וחצי. ואפילו הלך בבוקר וחזר בלילה מאוחר, מצטרף. צריך לברך. למה? כי כל הדרכים בחזקת סכן. היום זה לא רק לפי חכמי ספרד. יכול להיות שגם חכמי צרפת, שהם הרמה פוסק כמותם. שמה רק איפה שיש חיות במדבר. היום החיות שיש בכבישים אין באף מדבר. יותר גרוע מהריות, יותר גרוע מנמנים, מכוניות נוסעים ב-120, 130, 150. יש איזו חיה שיכולה להזיק, מכוניות של ברזל כבדים שבהם כמה טונות, נוסעים במסעיות ואוטובוסים. וכל השם ישמור. צריך להתפלל ולהתפלל וצריך להיזהר ולהיזהר ולהתפלל ולהתפלל. הוא שאה את עמר, כמה צריך ישועות. אז גם ברוחניות וגם בגשמיות. וכשאדם מתפלל, השם מרחם, השם מושיע. כבוד הרב הזכיר שיחיה, שיש בסוף הפרשה על העניין של המים, אמר לו השם למשה, ודיברתם אל הסלע. משה וירם את משה את ידו, ויח את הסלע במטהו, פעמיים. ויצאו מהם רבים, ותשתם. ויאמר השם אל משה ואל אהרון, יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל. לכן לא תביאו את הקהל הזה אל הארץ שנתתי להם. מה זה לא האמנתם בי? באמת דבר קשה מאוד. לומר, משה ואהרון לא האמנתם בי. אז מי נשאר נאמן? ולמה לא האמנתם בי? להקדישני. וגם פה קשה. וכי אם היכה את הסלע ונתן מים ויתש את העדה ובעירם, זה נקרא לא יתקדש שם שמיים? מה ההבדל? מה אכפת לנו? תודה רבה. אם הוא דיבר על הסלע, או שהוא יקע אותו. בואו אנחנו עכשיו נצא, ניקח איזה סלע, וכל אחד, קח, לא מקל אחד, שתי מקלות, נתחיל להקות. מעכשיו עד לראש השנה. יצא מים. פה הוא יקע פעמיים, יצא מים, כולם שתו. נחלים על חושב. אז זה לא נקדש שם השם. לא, אם היה מדבר, זה קידוש של השם. עכשיו לא קידשתם. סוף סוף יצאו מים, מה? ועוד, למה השם, אם השם כל כך השתבח שמו, הוכיח סופו התחילה הזו שכל כך הקפיד, שלא יקה, אז למה מה לא לקח את המטה ביד? יגיד לו, לך תעזוב את המטה, תשים אותו באוהל מועד, כמו המטה של אהרון. ותלך תדבר אל הסלע.
דבר, קח את המטה, והקהל את העדה. ודיברתם אל השר, נכון, אבל זה מקח את המטה. האמת שיש הרבה תירוצים. וכל הזמן הייתי מחפש, והייתי אומר, לא זוכר את כל התירוצים שהייתי מחפש, כדי ליישב, זה קשה. לפני, לא זוכר, שנה או שנתיים, הייתי בספרד לצורך איזו שליחות, והייתי בין מנחה לערבית, והרב שמע, אמר לי לדרוש, והיה הפרשה הזאת. ועלה בדעתי פירוש, אני חושב שהוא מניח את הדעת. יש מעשה שראיתי אותו בגדה של הגאון מבינה. היה פירוש שפירשתי ומצאתי אותו בגאון. ושם תלמידי הגאון אומרים שהיה מעשה בימיו, שבמוזיאון בעיר ברוסיה, לא במוסקבה, עיר השנייה, פטרבורג, שם היה מוזיאון, עד היום ידוע מה אומרים בעולם, שזה מוזיאון מהחשובים שיש בעולם, עתיק יומי. ואז עלה איזה קיסר חדש, ואמר להם לשנות, כבר הכל ישן, מה פירוש? הרי היו שם דברים משנים קדמוניות, עם חשובים, עיקרי ערך, אבל מונחים על כל מיני שולחנות, לא, כבר זה לא הולך, צריך לעשות דברים יפים, עם אורות, עם זכוכיות, עם... אמר להם לשנות, טוב, שינו. והנה כל דבר שלחו, גם שתפו אותם בחומרים איחרים כדי להבריק, ויהיו נוצצים. ומצאו אבן אחת שלא ידעו מה היא. היו יודעים את שמות האבנים, זה יהלום, זה ספיר, זה... פתדה, יש להם שמות גם בלועזי, יש בספרי המדע, קודם כל יש בספרים שלנו, במדרשים ובזוהר, יש כל האבנים האלה, כל אחד יש לו סגולות מיוחדות. אבל מצאו אבן אחד, שכל המדענים של רוסיה לא ידעו לפתור את זה. אז אמרו, נשלח אותה עם 3-4 מדענים לברלין, שם היו בגרמניה גדולי המדענים. הלכו לשם ואמרו להם את השאלה, והם ראו, אף אחד לא יכל. היה בין המדענים האלה בברלין, היה יהודי אחד, הוא היה ראש המשכילים, זה שהתחילו את זה. משם יצא בעוונותינו הרבים הרפורמה. הוא אמר להם, אני אגיד לכם את האמת. יש רק אדם אחד שיכול לפתור לכם את הבעיה. אמרו, מזה אמר הגאון מבינה. אמרו לו, מה, הוא פרופסור? הוא לא פרופסור, הוא לומד תורה, אבל הוא למד כל התורה, ויש כמה שהפיקורוס אמר. פה הוא רצה לפתור את הבעיה. הלכו מיד כמה אחדים מהם, הלך איתם גם היהודי, ונכנסו לבית הגאון מבינה, והראו לו את האבן. הוא הסתכל בה, אמר להם, זה סמפירינון. מזה היה עשוי המסגד של לוחות הברית, יש על זה פירושים, כי אמר לו השם למשה, פסול לך הראהו, אומר רשי, מחצב של סמפירינון תוך האוהל שלו. אמר לו, מזה תעשה, תפסל את הלוחות. והפסולת, מה שישאר יהיה לך, מזה תעשר משה. יש גם סמפירינון רוחני, שכתוב מעשה הלוחות, מעשה אלוקים, אומר יונתן בן עוזיאל, שזה מהסמפירינון שתחת כיסא הכבוד, מתיחות קורסייה דקודשה בריחו, עד כיסא הכבוד של השם. אז זה רוחני. אבל יש גם קשמי, זה לעומת זה. אמרו לו, מה הכוחו של האבן הזאת? אמר להם, זה יכול, מי שיודע, יכול לשים במים, כדי להבין, התחיל לתת לו כיוון, מה החומרים שמהם מורכב המים. יש מימן, ויש חמצן, ויש פחמן, ויש מלחים, ויש סוכרים. התחיל להסביר להם. הם אומרים, כל החוכמה שלהם עומדים כמו איזה
זה ילדים קטנים, והרב אחד מהם התעשת, אמר לו, אדוני, אולי כבודו אומר לנו דברים בעלמה. איפה אנו יודעים סמת? אף פעם לא שמענו. מיד פתח אליהם בזוהר, כתוב ככה, אבא, מדרשים כתוב, כל מה שאמרתי לכם, היה הכל פרוס לפניו, הגאון מבינה. הלכו, אז הם אמרו לו ליהודי שביניהם, אתה שותה, עוזב את היהדות שלך, תראה מה זה התורה ואתה בא. הם עצמם, כמו שהגמרא אומרת, העדים השקרנים שמזכירים אותם, עדי שקרי, הסוחרי הוא זילי. זה שמזכיר אותם בעצמו מזלזל בהם, אומר, לשוטים מהבלים, לא שווים שום דבר. אז גם הם זלזלו בו. בחמתו בערבו, התחיל לחשוב איך לעשות איזה פעולה נגד. אמר, אני השם, אני ביתי אותם לגאון, עכשיו זה, אז אני צריך לעשות משהו. מצא איזה רעיון סתני, ואמר להם, התחיל לפרסם ברבים, שהנס שקריעת ים סוף זה לא נס. אמרו, למה? אמר, כי המתה שמשה עשו מסמפרינון. והגאון מבילנה אומר שסמפרינון יכול לחלק את המים, אז משה עם המתה שלו חילק את המים, זה לא נס. א', הגאון מבינה לא אמר כך, הוא אמר אפשר לראות ממה מורכב, הוא הוסיף מהשיגעון שלו מה שרצה. אמרו את זה לגאון, אמר להם הגאון מבינה, זה עם ארץ, הוא לא יודע מה שאומר. בתורה כתוב שאמר השם משה, ואתה הרם את מתך ונטה את ידך על הים ובקעהו. אבל מה הפירוש? הרם את מתך, אל תשתמש בו, שירו שהוא למעלה. ונטה את ידך השנייה על הים, תרם מתך ביד שמאל, נטה את יד ימינך, ותיבא וידעו. למה? שלא יאמרו המתה, הוא שיבקיע. אבל הנה, באמת, הפירוש הזה לא, אם היה רק הגרא, היינו אומרים בשביל לתרץ. זה כבר כתוב בארשיך, כמו 150 ו-200 שנה לפני הגרא. ארשיך כתב בדיוק כך. אז זאת אומרת שהשם דואג שלא יבואו פושעים כאלה, ויאמרו המתה, ויאמרו. עכשיו מובן גם פה. השם רוצה שהנס הזה יעמוד לדור דורים. וידעו, אז מה אמר לו? אמר לו, קח את המתה, אבל תשתמש בו, תרים אותו שיראו שאתה לא משתמש בו. ודיברתם אל הסלע. ואז לא יבוא השוטה הזה ויגיד המתה או שיוציא מים. כי הוא רואה המתה למעלה. הוא רואה שאתה מדבר, אז אדוני הסלע, תיתן לנו מים. ואז הוא ייתן ממיו, מעצמו, כמו שהרב אמר שיהיה. אבל משה פה היכה ויצא, אז יכולים לבוא לומר עדיין, שזה אמר, לא הקדשתם אותי. יען לא האמנתם בלהקדישני, כי זה פוגם קצת בקידוש שמועית. לא אוכל להאריך בישן. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב. יברך את כל הקהל הקדוש הזה, ואת כל החיילי צבא גני ישראל. הקדוש ברוך הוא ישמור עליכם, ויגן עליכם, ויפרוס סוכת שלומו עליכם, ויבטל מעליכם ומעל כל עמו ישראל, מעל כל חלק ישראל, כל גזרות קשות ורעות, ויגזור עליכם גזרות טובות, ישועות ונחמות, ותזכו לגדל בניכם ולבניכם לתורה ומצוות וחופות, מעשים טובים, אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם, ולברך אתכם כאשר דיבר לכם. ובא לציון גואל ונאמר אמן. רבותיי, אני מבקש סליחה, את התפילה אני ממהר, יש לנו אירוסין של הנכדה, אני לא רוצה להיות מאחר הרבה, אז אחרי קדיש והרב יגידו את התהילים, כמו שאומרים, ולעולם הרב יעשה ברכה לחיילים ולכל עם ישראל, כי אני צריך לצאת, אין לי ברירה, תמחלו לי. בבקשה להישאר לתפילה, לא לצאת עם הרע.